עמוס הגדיר, הוא באמת עניין של הכרת הטוב, ואני רוצה אבל להתחיל לדבר דווקא על הכרת הטוב. הדבר היסודי, הבסיסי של הכרת הטוב, זה הכרת הטוב כלפי שמיים. זה הדבר הראשון שאותו צריך ראשית כל באמת לדעת ולהכיר, ומזה ללמוד את מה שאפשר באמת להבין גם בדברים שבין אדם לחברו. כי אנחנו נמצאים בשבת שירה, שבת שלנו של היום, שבת פרשת שירה, ושירת הים, אנחנו רואים שייחסו חז"ל חשיבות גדולה לשירת הים. שירת הים זה לא דבר שככה עובר ככה, אפילו השבת עצמה שקוראים, נתנו לשבת הזו איזו חשיבות מיוחדת, אבל יותר מכך אנחנו רואים שאת השבת, את השירה הזו ייחדו וקבעו לומר את זה בכל יום. שירת הים אנחנו אומרים בכל יום. עצם הדבר הזה שתקנו לומר את זה בכל יום, זה מראה על החשיבות של העניין הזה. וכאן לכאורה באמת צריך להבין מה ראו על כך, על כל כך לדבר בחשיבות כזו גדולה על העניין הזה של דווקא שירת הים. יש הרבה פרקים בתורה שאולי היו, אם היינו יכולים להגיד גם עליהם, לומר אותם בכל יום כפי שאפשר היה, כפי שתקנו על כך. אלא אנחנו רואים שהעניין הזה של השירה, יש בו באמת איזשהו ערך מיוחד, ועל הערך הזה אנחנו לומדים מהגמרא במסכת סנהדרין, בדף צדיד, אנחנו לומדים בגמרא, הגמרא מדברת שם על חזקיהו המלך, וחזקיהו המלך שהיה לו את הנס הגדול של עם סנחריב, שאנחנו כולנו מכירים מה שסנחריב רצה לפגוע גם בירושלים בבית המקדש, וכאן הוא נעצר בעת השם, ואז חזקיהו הצדיק ודורו שהיה צדיק, שנאמרו עליו דברים רבים פה בגמרא, יש על זה הרבה דיבורים פה בסוגיות האלה, בדף צדיד מסביב במסכת סנהדרין, וכאן אנחנו יודעים שכתוב שביקש הקדוש ברוך הוא, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו משיח, לסנחריב גוג ומגוג. אמרה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ומה דוד מלך ישראל שאמר כמה שירות ותשבחות לפניך לא עשיתו משיח? חזקיה שעשית לו כל הניסים הללו ולא אמר שירה לפניך תעשהו משיח, וכך נסתתם. זאת אומרת, היה פה איזושהי ציפייה אצל חזקיהו המלך שיאמר שירה. כן, מה שאנחנו מדברים פה על השירה בעניין הזה של שירת הים, אז כאן הייתה איזושהי ציפייה אצל חזקיהו המלך שגם כן יאמר שירה, והוא לא אמר שירה. רצו לו לקבוע אותו משיח, ולא זכינו לכך שהוא כבר יסיים את כל הפרק של הצרות והאיסורים של עם ישראל, כי לא ידע להגיד שירה. ואז ממילא כשהגמרא אומרת יצאה בת קול ואמרה רזי לי, רזי לי, זאת אומרת כאילו מתי, יש לי סוד מתי יבוא משיח. אמר נביא, אוי לי, אוי לי, עד מתי? יצאה בת קול ואמרה בוגדים בגדו, בגד בוגדים בגדו, ואמר רבה עד העתו בזוזי ובזוזי דבזוזי. האמת היא שהדברים האלה מאוד מרגשים ומאוד מיוחדים, העניין הזה, מה שנאמר פה. זאת אומרת, נאמר פה, אנחנו יודעים על חזקיהו שהיה צדיק, יהודי צדיק, יהודי מלך צדיק, וכתוב אחר כך שאצלו היה עניין של התורה ותלמוד תורה כל כך חזק אצל חזקיהו המלך, ובכל זאת רצו לעשות אותו למשיח, כאילו ראו אותו כמתאים לכך, ולא זכו בגלל שהוא לא אמר שירה. וכאן אנחנו רואים, ולכן בסופו של דבר כששואלים מתי יבוא משיח, עד יעתו בזוזה או בזוזה דבזוזה, מה פירוש? אומר רש"י שם, עד שנתבזזו שונאי ישראל כמה פעמים, נתבזזו שונאי ישראל כמה פעמים זה בלשון סגי נהור, עד שנתבזזו שונאי ישראל, זאת אומרת אפשר להגיד עד שתושלם מנת האיסורים שאותה אנחנו חווים גם את עצם היום הזה. זאת אומרת, משיח זה לא דבר פשוט כזה שמגיע, זה צריך לעבור כל מיני תהליכים שיצדיקו את בואו של המשיח, אבל יש אפשרות אחת לגרום לזה שהוא כאילו להקדים אותו, אפשרות מאוד משמעותית ומעניינת. מהי האפשרות? כאשר אומרים שירה. כאשר אומרים שירה ויודעים להעריך את השירה, זה כאילו מעלה את אלה ששרים, מעלה אותם לדרגה אחרת, לדרגה גדולה יותר וגבוהה יותר, שבאיזשהו מקום זה נותן בכלל משמעות אחרת לפרשת היחסים.
אם זה נכון בין אדם למקום, ככה זה גם נכון בין אדם לחברו. אנחנו יודעים שצריך להתדבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, והעניין הוא להכיר טובה, זה דבר מאוד מרכזי וחשוב, זה, וכשיודעים לתת לזה ביטוי כמו של שירה, כמו שאמר מקודם, זה לא רק להגיד תודה, אלא לתת לתודה איזושהי עוצמה מיוחדת, זה מה שבאיזשהו מקום מעלה את הרמה של היחסים לרמה גבוהה יותר, שכשמדובר בין ישראל לאבים שבשמיים, זה אולי המפתח להביא את משיח צדקנו. אז זה מקור אחד. אני רוצה להביא לעניין הזה עוד שתי מקורות. מקור שני, מקור שמוכר לנו מן החומש, מן התורה. אנחנו יודעים על לאה, אחת מארבע אמהות, לאה שילדה את ראובן, שמעון ולוי, והגיעה ליהודה, אמרה הפעם הודה את השם. אמרה הפעם הודה את השם וקרא לבן יהודה על שם ההודעה. על שם ההודעה. על כך אומרת הגמרא, במסכת יומא, אומרת הגמרא שמעד לאה לא היה מי שידע להודות. שימו לב, עד לאה לא היה מי שיודע להודות. ולכאורה קשה, מה היו אברהם, יצחק ויעקב, כל האבות, רק אצל לאה פתאום היה מישהו שידע להודות. איך זה יכול להיות דבר כזה? קשה להניח שלא הייתה הודעות, אפילו בימים, ימי קדם הראשונים, לא הייתה הודעה. דווקא פה אצל לאה, בפעם הראשונה שהייתה הודעה, והיה לזה משמעות, אלא צריך לומר, וכך אני חושב שצריך לפרש, אני בעצמי פעם חשבתי על כך, ואחר כך ראיתי שגדולים ממני כבר העלו את הרעיון הזה והסבירו, שבאמת הדבר המעניין בהודעה של לאה, זה היה הדבר שזה באיזשהו מקום מדובר על דבר טבעי, וזה החידוש הגדול. לאה, שילדה בנים, זה לא איזה דבר שמעבר לטבע. זה דבר שבטבע שאישה יולדת בנים. אז כך שאולי מה צריך להודות, זה הטבע של העולם. הטבע של העולם זה הטבע שיולדים ילדים. אם יש חס וחלילה לפעמים סיבוכים, אז זה משהו אחר. אבל אם אין סיבוכים והלידה היא רגילה, אז אי אפשר לקרוא לזה משהו שהוא מחוץ לטבע. זה משהו שהוא נקרא בטבע. ולכן כשהיא לאה מודה, או הפעם מודה להשם, פה היה חידוש. החידוש היה שיש הודעה גם על דבר הטבעי, וזה חידוש גדול מאוד. חידוש גדול מאוד זה שצריך להודות על הדברים הטבעיים הרגילים, על דברים שלכאורה אולי מתבקשים ומובנים אליהם, ובכל זאת צריך לתת לזה ביטוי של הודעה. על אחת כמה וכמה שצריך להודות על דברים שהם מחוץ לגדר הטבע ומחוץ לגדר הסדר הרגיל. אבל זה החידוש המיוחד של לאה, מה שאומרת הגמרא על לאה. בקשר לכך אפשר להזכיר דבר מעניין, אנחנו יודעים שבחנוכה או בפורים אומרים על הניסים, אבל כשאנחנו מתבוננים בהלכה ולומדים את ההלכה מסביב לעניין של על הניסים, אנחנו מגלים שעל הניסים, האמירה של על הניסים לא כל כך חשובה כמו נגיד ילב יבוא בראש חודש. ילב יבוא בראש חודש זה כל כך חשוב לתפילה, שאם לא אומרים ילב יבוא אז חוזרים בחזרה. כשלא אומרים לעומת זאת על הניסים, ההלכה היא שלא חוזרים. למה? זה נקרא כאילו אמירה של רשות ולא של חובה. לכאורה זה בדיוק קשה. אנחנו הרי אומרים שההודעה זה הדבר הכי חשוב שצריך שיהיה. אז איך זה יכול להיות? אז מהי התשובה? התשובה לכך, כי בעצם אומרים הודים אנחנו לך, אומרים הודעה. עניסיך ונפלאותיך שבכל יום ויום ממן הטוב וכי לא חלו רחמך ואמרכם כי לא תמו חסדיך בבוקר, צהריים וערב. זה אנחנו הרי אומרים. אז זה ממילא מתייחס, על מה אנחנו אומרים? אומרים על הסדר החיים הרגיל, על הסדר הטבעי אנחנו אומרים תודה. אז מה צריכים להוסיף? ממילא האמירה של התודה על הניסים זה יהיה אפילו כאילו דבר חשוב, אבל לא כל כך חשוב, כי בעצם זה יכול להיות כלול בהודעה הרגילה. אבל זה שוב מלמד, באו חז"ל בכל זאת תקנו להגיד על הניסים מלכתחילה, אנחנו אומרים, מקפידים על זה כמובן, לתת ביטוי להודעה המיוחדת, תמיד ההרגשה בימים מיוחדים היא אולי יותר חזקה ויותר גדולה,
אבל מלכתחילה זה רק בא ללמד אותנו שההודעה היא צריכה להיות על הימים הרגילים, על הסדר הטבעי, וצריך לדעת להכיר טובה, להכיר טובה על דברים שהם דרך הטבע ודרך הרגילה. ושוב אני אומר, וקל וחומר כשמדובר על דברים שהם מעל לסדר החיים הרגיל. יש מקור שלישי שאני רוצה לציין אותו. מקור שלישי, וזה באמת מעניין, זה הלכה בשולחן ערוך. אפילו קצת הלכה מפתיעה. בהלכות תפילה בבוקר, בפסוקי דזמרה, אנחנו אומרים מזמור לתודה. אז אומרים, בסדר, אומרים, מה יש לכתוב, מה כותבים בהלכה, אם אתם מכירים את ההלכה בשולחן ערוך על מזמור לתודה? על מזמור לתודה כתוב שלהגיד אותו בנגינה. כן, כך כתוב בשולחן ערוך, מה שנקרא, הסתכלו. דבר מעניין, ונאמר הזה בגמרא באיזה מקום, שעתידים כל המזמורים להתבטל חוץ ממזמור לתודה. מזמור לתודה הוא מזמור הכי יחסן בין כל המזמורים של תהילים. יש ביטוי כזה בגמרא, ובהלכה זה בא לידי ביטוי שאומרים אותו בנגינה. אני לא מכיר, בדרך כלל אנחנו אוהבים לנגן בתפילה בכל מיני דברים, זה תמיד דבר יפה ונחמד, אבל לא כתוב בשולחן ערוך, לא כתוב, ודאי שאין את התווים של המנגינות של מה שאומרים בתפילה לפי כל מיני נוסחאות. נדמה לי שדווקא בבני עדות המזרח דווקא כן אומרים מזמור לתודה בנגינה, ואני אסביר לכם, הם אומרים את זה, אני חושב, בשבת. בשבת, אשכנזים לא אומרים מזמור לתודה בשבת. ולמה? מפני שמזמור לתודה, לפי התפיסה של האשכנזית של הטור, אנחנו אומרים שמזמור לתודה כאילו מתחבר לקורבן תודה, וכיוון שאי אפשר להקריב קורבן תודה בשבת, אז לא אומרים מזמור לתודה, אבל בנוסח הספרדי כן אומרים, נדמה לי שבשבת שיש זמן, אמרו לי שאומרים את זה בנגינה, אני מודה שלא הייתי מודע לכך. אבל הרעיון, עצם העניין שמזמור לתודה אומרים בנגינה, זאת אומרת שאין שום דבר שצריך להגיד אותו בהתלהבות כזו ובשמחה כזו גדולה, כמו עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה, דוק השם הוא אלוקים הוא עשרנו ולא, אנחנו עמוים, אני אומר את הפסוקים של הפרק. אבל הכל מתחיל, מזמור לתודה, יש ייעוד לאמירת התודה. אמירת התודה מכוונת לדבר עיקרי ומרכזי, שבאמת הוא דבר שהוא חשוב כל כך, וזה מה שמלמד אותנו, כפי שאני אומר, עניין הזה של הכרת הטוב, אם זה נכון בין השם, בין ישראל, אביהם שבשמיים, ורואים שזה כל כך מייחסים לזה חשיבות כזו גדולה, בשלושת המוקדים, המקורות האלה שציינו, אז הנה אנחנו רואים, יכולים לומר, שבין אדם לחברו גם כן, זה בוודאי משפיע על מערכת היחסים שיש בין אדם לחברו, במערכת היחסים הזו, ניקח לדוגמה, קראת הטוב, אני יודע ש... אב עמוס פה מדבר על זה, עמוס אהרון, אני תמיד שוכח, מחילה. אני מכיר אותך בתור עמוס, מה אני אעשה? גם רגיל להתייחס להכרת הטוב כלפי ההורים. זה דבר מעניין, כי מה זה ההורים? הורים זה ב... כאילו זה, הם עושים, אנחנו חושבים, ילדים מה חושבים, לא יודעים להעריך את זה אולי, אולי רק ממש בסוף ימיהם, הם לפעמים מגלים דברים ואומרים אותם וחושבים עליהם, אבל מלכתחילה חושבים, מה ההורים עושים דבר טבעי? כיוון שהם עושים דבר טבעי, אז ממילא לא מתייחסים לזה כמו שצריך, כמו שאמרנו, דווקא בדבר הטבעי שבנוי בעולם בצורה כזו, זה נותן את הערך המיוחד, של הכרת הטוב, כי ברגע שיש הכרת הטוב, כפי שראינו מן הגמרא בסנהדרין, אז הכרת הטוב נותנת, מעלה את רמת היחסים לרמה אחרת, זה משהו אחר, זה מקבל משמעות ורמה אחרת, כמו שראינו בעניין של השירה של חזקיהו המלך, כאשר יש הכרת הטוב מצד הילדים כלפי ההורים, זה מעלה את רמת היחסים בבית לרמה בכלל מסוג, ברמה גבוהה יותר. וזה הכוח המיוחד שיש להודעה ולהכרת הטוב, כפי שאפשר ללמוד מן המקורות האלה שראינו, לגבי גם מהדברים שבין אדם וחברו. אבל אני רוצה פה דווקא לרגע להיכנס לגמרא נוספת, שלא מדברת על הכרת הטוב כל כך, אלא אולי דווקא על הצד השני של הכרת הטוב.
הנה, אני אקרא את הגמרא הזו. הוא מעשה באדם אחד שירד בגליל העליון ונזכר אצל בעל הבית, אחר באחד בדרום. 3 שנים, ערב יום הכיפורים, אמר לו, תן לי שכרי ואלך ואזון את אשתי ובניי. אמר לו, אין לי. אין לי מעות. אמר לו, תן לי פירות. אמר לו, אין לי. תן לי קרקע, אין לי. תן לי בימה, אין לי. תן לי קרים וקצתות, אין לי. הפשיל כליו לאחורה והלך לביתו בפחי נפש. לאחר הרגל נטל בעל הבית את שכרו בידו ואימו מסוי ג' חמורים, אחד של מאכל, אחד של משתה, אחד של מיני מגדים, והלכנו לביתו. אחר שאכלו ושתו נתן לו שכרו, אמר לו, בשעה שאמרת לי, תן לי שכרי, ואמרתי, אין לי, מה חשדתני? אמרתי, שם הפרקמטיה בזול נזדמנה לך. אז השקעת כסף ולא נשאר לך פרוטה בכיס. שעה שאמרת לי, תן לי בהמה, ואמרתי, אין לי בהמה, ומה חשדתני? אמרתי, שם המוזכרת ביד אחרים, זה לא נמצא פה. וכן הלאה וכן הלאה, הוא שואל אותו, בכלל, הוא אומר, חשבתי, אולי הקדשת את כל הנכסים שלך. זאת אומרת, הוא אומר לו כאלה מילים. אמר לו, העבודה כך היה. הדרתי כל נכסיי. אבל זה סיפור שם שיש עליו סיפור מאחורי סיפור. ואתה כשם שדנתני לזכות, המקום ידין אותך לזכות. זה מה שנאמר פה מקודם, מה שאמרתי כבר, שמי שדן את חברו לקו זכות, אז זה שקול כמו עיון תפילה, השכמת בית המדרש, מגדל בניו לתלמוד תורה, ודן את חברו לקו זכות, זאת אומרת שזה שקול אותו דבר. אז הנה מצאנו גם את הגמרא, יש לנו אותה במקום, במקור שלה. הדברים האלה הם באמת דברים מאוד מרגשים, כי הנקודה היא באמת שלדון אדם לקו זכות, זה מתקרב לעניין של הכרה טובה. הכרה טובה זה קל וחומר בין מנו של קל וחומר. היחסים הנכונים בין אדם לחברו צריכים להיות שאפילו כאשר לא מקבלים מאדם ולא לכאורה הוא כאילו אפילו אפשר לפרש אותו בצורה פחות טובה, החידוש הוא לדון אותו לקו זכות. זה דבר עצום וחשוב. וממנו והלאה המדרגה הבאה זה ממילא מי שיודע לדון לקו זכות, אז הוא גם יודע להכיר טובה כשכן עושים. זאת אומרת, אותו אדם שיודע לדון בקו זכות, אז שהוא כן מקבל, אז הוא בוודאי שיודע להכיר טובה, וזה דבר שהוא מאוד חשוב. אני אומר את זה מפני שבאמת היום עמוס הזכיר את מה שאני אמרתי, שצריך להגיד תודה גם למדינה, לממשלה שמשלמת, נותנת תקציבים לישיבות. אז לפעמים כשיש דברים שקשורים לבן אדם לחברו, אז האנשים אומרים, כן, יש לו אינטרס, אז לכן הוא נותן את זה, אז כל הזמן יש אינטרס. אז קודם כל, טוב שיש אינטרס כזה, אם יש אינטרס כזה, זה בעצם דבר נכון. אבל אני חושב שאנחנו יותר מדי נותנים ביטוי לעניין הזה של האינטרס. אנחנו חושבים שכל דבר, אפילו כשמישהו עושה טובה, אבל הוא לא עושה סתם טובה. הוא יש לו איזה אינטרס לעשות את הטובה הזו. ומזה צריך להשתחרר. צריך להשתחרר מזה כיוון שזה מאחיר את האווירה ויוצר אווירה קשה ורעה בין כל אדם. אפילו כשעושים טובה, במקום להגיד תודה, אומרים יש לו אינטרס. זה מין ביטוי כזה שהיום מאוד מצוי העניין הזה. אבל צריך להיות להפך. קודם כל, אם יש אינטרס לדבר הזה, טוב שיש אינטרס לעשות טובה, במקום לעשות אינטרס לדבר רע. אבל בסופו של דבר, כשיש אינטרס לדבר טוב, זה גם מלמד על איזשהו גרעין טוב שישנו. ואת הגרעין הטוב הזה שישנו, צריך לטפח ולחזק ולגדל. וזה המקור, אם כן, למושג של הכרת טובה בצורה השלמה והמלאה. שזה הדבר שאותו אנחנו לזה שואפים, ולהתרחק ממה שאמרנו, הבא דן כל אדם לקו זכות, ומתוך כך גם יש מקום ובסיס להכרת טובה בצורה מושלמת וחזקה, וממילא הדברים של הכרת טובה בין אדם לחברו, זה מקבל גם כן מערכת יחסים, כמו שאמרנו בתחילה, מערכת יחסים מיוחדת, חדשה וגדולה ומרוממת, שזהו הדבר הנכון, כמו שמצאנו באמירת תודה כלפי שמיים, להגיד שירה, לא סתם להגיד תודה, אלא להגיד שירה, ולהגיד שירה בשמחה, ככה גם כשיש הכרת הטוב בין אדם לחברו, זה מחזק ונותן, מביא שלום בין אדם לחברו, ומביא לאחדות אמיתית, שהרי לזה אנחנו בסופו של דבר שואפים, ואני חושב שצריך לחזק את מי שעושה טובות וגמילות חסדים, כמו רב עמוס, שבעזרת השם, מה נגיד תודה? לא סתם תודה, נגיד יותר מתודה. שבוע טוב.